המשפחה שאיתה הוא אמור להתאחד זה אשתו וארבעת ילדיהם, נכון יונתן? נכון, מדובר על אריתראי שקיבל מעמד פליטות, אין לי מושג למה ואם זה מוצדק או לא, ולא בטוח שזה מוצדק, וכעת מאפשרים לו להביא גם את אשתו, גם את ארבעת ילדיו, שבכלל לא היו באריתראה אלא באתיופיה, וכבר זכו שם להגנה, אבל במקום שהוא יצטרך להצטרף אליהם שם, אז הוא מצרף כעת את כל החמישה בישראל. למה? זאת אומרת, למה שהוא לא ילך לאתיופיה? זו שאלה מצוינת, שאלה שמטרידה אותנו גם במקרה הספציפי הזה, אבל עוד הרבה יותר חשוב מכך, זה בעצם שאנשים צריכים להבין את תמונת מקרו. הרבה פעמים אומרים לנו יש רק 30 אלף מסתננים, ואין שום בעיה לקלוט אותם, זה פחות מחצי אחוז מהאוכלוסייה. חייבים להבין שזו אוכלוסייה צעירה, רובה גברים צעירים. אנחנו מעריכים שכ-40% מהם כבר יש משפחה, כמו הבן אדם הזה. וגם היתר ירצו להביא את המשפחה שלהם בעתיד, ולכן ברגע שמדינת ישראל בעצם תרים ידיים ותאמר אוקיי בואו נקלוט את ה-30 אלף שנמצאים כאן, אגב זה 30 אלף מספר רשמי, כבר היום צריך להוסיף על כך כ-10,000 ילדים שנולדו פה, אבל ברגע שהמדינה תקלוט את אותם 30 אלף, אז המספר הזה יכול לשלש את עצמו ואף יותר תוך פחות מעשור, בדיוק בגלל איחוד משפחות, בדיוק כמו שאנחנו רואים מקרה של קיבל בן אדם אחד מעמד פליט, והיום אנחנו נהיה עם שישה. אני מניחה שהוא לא המקרה היחיד של איחוד משפחות שישראל אישרה, נכון? לא, הוא ממש לא המקרה היחיד, למרות שאין הרבה מקרים בינתיים, כי בינתיים המדינה לא נותנת להם מעמד תושבות. רוב המסתננים אין להם מעמד תושבות, ולכן המספרים נמוכים, אבל זה אכן קורה. וחשוב להבין שאיחוד משפחות זה הנושא בכל העולם, גם בארצות הברית, גם באירופה. מסלול ההגירה המרכזי זה איחוד משפחות. וברגע שהוא מתחיל גם כמעט בלתי אפשרי לעצור אותו, זה הופך להגירת שרשרת. ולכן... אתה גם מתייחס בזה, למשל, אני זוכרת שראיתי השבוע תמונה של... של איזה... אני חושבת אולי אפילו אתה שיתפת את זה, של ילדים ממקסיקו במרכזי הגירה בארצות הברית. כן, שם אנחנו רואים תופעה מזעזעת, שבאמת הורים, זו תופעה שגם הייתה קיימת בישראל בשיא תקופת ההסתננות, של הורים ששולחים את הילדים שלהם לבד, מתוך תקווה שהילדים אחר כך ישלחו כסף או יעבו עוגן שיאפשר למשוך את כל המשפחה. זהו, ברגע... זה גם סוג של, של מהלך לטובת איחוד משפחות. אתה שולח את הילד, ואז אתה לא רוצה שהילד יישאר לבד, אז אתה גם מצרף אליו את ההורים שלו ואת האחים. חד משמעי, זה מהלך די, אפשר לומר, נועה של ההורים, אבל גם די ציני, וגם מנצל את הילדים, באמת שולחים את הילדים, מסכנים אותם, מתוך ידיעה שהמדינות המערב יהיו רחמניות לכאורה, ואז בעצם ימשכו את כל המשפחה. עכשיו, במקום לומר לא ולהחזיר את הילדים, מה שקורה עכשיו בארצות הברית באמת מביא לשיא של כל הזמנים במספר הילדים שמוברחים לבד. זה קרה גם בישראל, ומה שאנחנו יודעים זה שבעצם ברגע שאתה מזין את התעשייה הזאת של ההברחות, גם אם זה נובע מכוונות טובות, ואצל חלק מהארגונים לדעתי זה לא נובע, אבל גם מי שאצלו זה נובע מכוונות טובות, זה כמו לשפוך דלק למדורה הזאת של תעשיית ההברחות. בסיני ראינו את כל תעשיית החטיפות ולפעמים גם מינויים. כל זה תוצאה של מדיניות הגירה ליברלית שנעצרה ברגע שישראל עצרה את ההסתננות. לצערי בארצות הברית הליברלים לא מבינים את זה או לא רוצים להבין את זה לצערי. אבל כן, מה שאת מזכירה זה בהחלט תופעה של איחוד משפחות. עכשיו אבל... תגיד לי רגע, כשמרכז משרד ההגירה מאשר איחוד משפחות כזה, הוא יוצר תקדים, זה כמו בית משפט, ברגע שבית משפט קובע איזה פסק דין, הוא בעצם יוצר תקדים? לא, אין פה תקדים, כי הנוהל הקיים היום בעצם אומר ש... בעצם הנוהל מאפשר לאחד משפחות למי שלא הכיר את האישה שלו בישראל, אלא בעצם מביא אישה שהוא הכיר עוד לפני שהוא הגיע לישראל והוכר כפליט, ולכאורה גם רק אם אין לו אפשרות לעבור איתה למדינת המוצא אז, או למדינה אחרת, אז כן יש אפשרות. אז אין כאן איזשהו תקדים. לצערי אנחנו רואים, כמו שבדיוק היום כתבתי ברשתות, אנחנו רואים מקרים, אני מכיר מקרה של הודית, שואה בלתי חוקי, שהתחתנה עם אריתראי שאפילו לא הוכר כפליט, ולמרות ש, למרות שקונסול הודו אמר שהוא ינפיק להם
אשרות נסיעה להודו, וגם הוא יוכל לקבל אזרחות הודית ולגור איתה בהודו, הם פשוט אמרו, לא, אנחנו רוצים להישאר כאן, וכבר עשור שמדינת ישראל לא מצליחה להרחיק לא אותה ולא אותו, ובזמנו את לא את ילדם המשותף, ויכול להיות שכבר יש יותר. אגב, גם שם לא היה תקדים, פשוט הם מנהלים מלחמת התשה בבתי משפט, עם עררים וערעורים ועתירות אינסופיות, מה שמאוד מאוד מקשה על הרחקה בפועל. ולצערי, בתי המשפט לא רואים את התמונה הכללית, או לא רוצים לראות את התמונה הכללית, ומאפשר את מלחמת ההתשה הזאת. לצערי, אני יכול לומר שמי שהיום ייקח עורך דין חצי מוכשר, מאוד מאוד יהיה קשה להוציא אותו בישראל, וזה לא משנה מה, אם הוא פליט, מאגר עבודה, זה ממש לא משנה. בדור אחד שמכיר את הנושא הזה על בוריו, למשרד הפנים יש אג'נדה? שמענו גם על המינוי של גל דבוש, שהייתה באחד מארגוני המסתננים, שמענו שהיא מונתה לתפקיד במשרד הפנים, ומשרד עם אג'נדה? אז רק צריך לדייק, גל דבוש מונתה אצל במשרד המשפטים, במחלקת ייעוץ וחקיקה אצל היועץ המשפטי. ולצערי, למשרד המשפטים בוודאי שיש אג'נדה, אני לא חושב שזה נסתר. לא. לא רק שהם לא הכחישו את זה, זאת אומרת, זה לא שכשפרסמו את זה, הם לא טענו שזה לא היה ידוע שהיא עבדה, הם אמרו שהיה ידוע, רק שעבר תקופת צינון מאז שהיא הייתה פעילה בארגוני סיוע למסתננים, דהיינו הם במפורש מינו אותה בידיעה או אפילו בגלל שהיא הייתה פעילה סיוע למסתננים, אז למשרד המשפטים בוודאי יש אג'נדה. אני יכול לומר שבמשרד הפנים לדעתי דווקא יש אג'נדה לטובתנו, נקרא לזה אג'נדה ציונית, יש שם אנשים טובים שעושים את המיטב, צריך לומר את האמת, אבל שהם עושים את המיטב עם תת תקצוב, תת משאבים, כאשר הנושא הזה לא מקבל תעדוף ולא גב מהפוליטיקאים, וחבל, כי אנחנו בדיוק עכשיו, שפי פז פרסמה הקלטה של תושבת שעברה לינץ', ממש לינץ' עם קללות, יהודיה מסריחה בדרום תל אביב, על ידי חבורת נערים סודנים, ואנחנו, כל מה שראינו, כל האלימות, כל הפשיעה שאנחנו רואים עכשיו מהמסתננים, זה דור ראשון, בכל העולם, כמעט לא יוצא מן הכלל, דור השני הוא הרבה הרבה יותר בעייתי, וזה גם מה שהולך לקרות לנו פה, אנחנו מתקרבים לאינתיפאדת מהגרים. אז איפה שר הפנים? שאלה מצוינת, אפשר להפנות אותה אליו. אני בהחלט מזמין אתכם להזמין אותו לרעיון ולשאול מה המדיניות ומה הולך לקרות, ומה נעשה פה מ-2018, כי כרגע בזמנו, שרון, לדוגמה ממשלת שרון, הממשלה ממש הגדירה יעדי הרחקה חודשיים. אני יכול לומר שהממשלה הזאת היא מאז 2018, הממשלה הזאת אנחנו כבר בכמה ממשלות, אבל אני יכול לומר שמאז שבוטל המתווה הרחקה ממדינה שלישית, ואחר כך מתווה האום, אין מדיניות, אין אפילו תוכנית עבודה, אין כלום. פשוט סטגנציה מוחלטת. אבל כן מרחיקים, אני יודעת שכן בשנה האחרונה, טוב, זה לא הרחקה האמת, עזבו מרצונם 3,000, בערך 3,000 מסננים, נכון? זה נכון שעד הקורונה יצאו בסביבות כ-2,600 עד 2,800 בשנה. אגב, חלק מהסיבה הלא מבוטלת לכך היה שהיה חוק הפיקדון שאנחנו יזמנו. לצערי, בג"ץ ביטל את חוק הפיקדון לפני מעל חצי שנה, וכיום אפילו חוק הפיקדון או ביטל חלק ניכר מהחוק, ולכן אין לנו כיום שום מדיניות ושום חוק שיודד את יציאת המסתננים, ותוסיפי אז את הקורונה, ואנחנו רואים שבשנה האחרונה יצאו בודדים. אולי בחודשים האחרונים יצאו כמה, אבל במהלך כל 2000, מאז מרץ 2020 יצאו אפילו פחות מעשרות. ולכן כרגע באמת הממשלה בסטגנציה, אבל הבעיה זה שאין סטגנציה ואין ריק אמיתי. היום אחד מכל 9 ילדים שנולד בתל אביב הוא אריתראי, וכמו שאנחנו רואים מהתושבים שהילדים חוטפים מכות סרטונים בגני הכדורסל, או תושבת שעוברת כמעט לינץ' באמצע השכונה, הזמן פה אל רעתנו, יש לנו חלון זמן מאוד צר, שבאמת הולך ונסגר, אם לא נסגר כבר, להסיט את הספינה הזאת ואת האסון המתקרב הזה, ולצערי, חלק גדול מהעם עדיין ישן בעמידה, ואנחנו נשלם על זה, נשלם על זה בריבית בהמשך, וחבל מאוד. אני באמת אומר שזה, יש הרבה נושאים חשובים בישראל,
יש בה הרבה בעיות, יש אפילו בעיות יותר חשובות ויותר קריטיות, אבל רובם כרוניות. פה זו סוגיה שאנחנו עוד יכולים להסתכל מה קורה בכל העולם, לראות לאן נושבת הרוח, ולומר שאנחנו לא רוצים לחזור על הטעויות של הקודמים, ולעצור את זה, ולמנוע את זה כשזה עוד אפשרי, כי אחר כך זה בלתי אפשרי, לצערי, אבל אני לא רואה מערכת פוליטית שמתגייסת לעשות את זה, ואנחנו ובעיקר הילדים כן. שלנו ישלמו על כך בצורה כבדה מאוד. יונתן יעקובוביץ', מנכ"ל משרד, מנכ"ל המרכז למדיניות הגירה הישראלית, ובנימה פסימית זו, נצטרך להגיד לך שלום. שלום, שיהיה חג שמח. חג שמח, תודה רבה. ואיתנו על הקו אורנית גינת, רכזת קליטת קהל ביערות קק"ל. שלום אורנית.